Yechiel. Yechiel? Dino. Yechiel Dino. Yechiel Dino. Ma hasiba shebiglala chasita ba'ashem hasifruti Ka.tzetnik, mar Dino. Kof. Ka.tzetnik. היה הלם לקרוא את הספר הזה. פעם ראשונה קיבלו מושג מה באמת הייתה השואה. ספריו נמכרים במיליוני עותקים, מתורגמים לעשרות שפות. ka.tzetnik, הייתי אומר, אניגמה. הוא לא יצא מהבית. הוא גם לא ענה על טלפונים. הוא כאילו לא היה כאן. נינה הרגישה שהיא לא יכולה יותר לחיות באווירה של אושוויץ. היא אמרה, כל מקום שאנחנו הולכים, ביחד איתנו נמצאים ששת המיליונים. אני לא יכולה יותר לשאת את זה. האישיות המיוסרת הזאת, הוא עובר טיפול LSD בהולנד. שנוי במחלוקת, סכנת נפשות. LSD, ja, was verboten. De sessie duurde ergens tussen een uur en een hele avond. You have to go into the soul, or into the really warded off memories that have no words. דרך ה-LSD, אני הייתי במיטה וגם הייתי באושוויץ. אז הבנתי מה כאן קרה במשך הזמנה.